אז קודם כל, תודה לכם ולכל מנהלי יחידות הנוער, ואם יש פה עוד מפקחים או מנהלי מחוזות, אז שלום גם לכם. אז קודם כל, בנימה אישית, אני את הרומן שלי התחלתי כמורה חיילת בצבא, שירתתי אצל חיים כהן, שלא נמצא כאן, במרכז הדרכה חוף אשקלון, כך שאתם יכולים להסתכל עליי ולהגיד, אני מתה, אני משלכם. כאילו, ככה התחלתי. זה המסלול, זאת ההתחלה, וזה רק מראה, ועם זה אני אפתח וגם עם זה אני אסיים, שזה אפשרי. שאפשר להתחיל כמורה חיילת, לעסוק תמיד בבני נוער, לעבוד עם ילדים, לעבוד עם נוער, לעבוד למען הצרכים שאנחנו מאמינים בהם, ולהגיע גם לכנסת. אז הכי טבעי לי בעולם, והכי מתבקש והכי נכון, זה להיות כאן. תמיד, שוב, זהב ואיתן, הכוכבים זימנו את זה שהוועידה שלכם קורית בדיוק עכשיו, כי מבחינתי לבוא לכאן ולהיות פה בעצם בצד הראשון שלי כחברת כנסת, זאת סגירת מעגל. נוער זה חיי, דרך אגב, אני בעלת תואר שני בעבודה סוציאלית, וגם אני אגיד בסוגריים, אימא לארבעה ילדים, בת 39, למי שלא מכיר, הגדול בן 14, הקטנה בת 7 חודשים. ואת חיי המקצועיים, אחרי הצבא, מיד אחרי הצבא, תוך כדי הלימודים של עבודה סוציאלית בבר אילן, עבדתי בעמותת אלם, הייתי מהצוות שפיתח את הניידות, ילדי הלילה שכולכם מכירים, ואני בטוחה שאתם עובדים איתם ברשויות המקומיות. כתבתי גם על הנושא הזה את התזה שלי בתואר שני, ונכנסתי לעבוד עם זהבה, ומשם איכשהו התגלגלנו בדרך עם הרבה מאוד חשיבה ואסטרטגיה לצעירים. וכשנדבר פה לעומק, אנחנו נדבר על הנוער ועל הצעירים. את העשר שנים האחרונות בחיי המקצועיות השקעתי והקדשתי לנושא של פיתוח והקמה של מרכזי הצעירים במדינת ישראל. אני אגיד שבהתגלגלות המקצועית או בגלגול המקצועי, אחרי 6 שנים בג'וינט, רצתי להיות חברת מועצת עיר בהוד השרון. החלטתי שאני משלבת בין החיים המקצועיים לפוליטיים. משם הגעתי לעבוד בשלטון המקומי, הייתי ראש מנהל החינוך והייתי איתכם בכנס בים המלח לפני 4 שנים. הרבה צעירים, דיברנו על חלומות ודיברנו על איך מגשימים אותם ואיך משנים את פני החברה במדינת ישראל. מהשלטון המקומי שלי עבדתי במשרד לפיתוח הנגב והגליל, הייתי ראש אגף צעירים, אגף הצעירים הראשון במדינת ישראל וכרגע גם היחיד, שבעצם בא ואמר, מדינת ישראל, קחי אחריות על הצעירים שלך. וזה מה שעשיתי, הייתי חייבת את ההתנסות הזאת כדי לראות איך המדינה מתנהלת, וידעתי שמשם הולכת לדרך חדשה, לא בדיוק ידעתי מה היא תהיה, עכשיו אנחנו כבר יודעים. אז השלטון המקומי, אני רוצה להתחיל משם. תראו, בשלטון המקומי, כשהייתי ראש מנהל החינוך, היה לנו נושא שמאוד הטריד אותנו, וזה היה חוק הנוער. חוק הנוער היה אחד מהדברים שראינו איך כל שנה ושנה הוא נתקע. ואז חברתי לקבוצת אנשים נפלאה, קודם כל מהאגודה, זה היה אייל צייק שנמצא פה וקוקי ביטון, וכמובן זיו שהיה אז העוזר של גדעון סער, גדעון היה במשרד, זיו היה במשרד החינוך, ואיתן טימן, וישבנו וחלמנו איך אנחנו עושים את זה, וחשוב לציין שהיה איתנו עוד איש מנהיג מרכזי, רון נחמן, ראש עיריית אריאל, זיכרונו לברכה, שהיה שותף לכל המהלך והיה חלק מזה והנהיג אותנו. הוא בא ואמר, בואו תהפכו את חוק הנוער ותפקיד הנוער למשהו סטטוטורי. מדינת ישראל חייבת לקחת על זה אחריות בתוך הרשויות המקומיות ובשלטון המקומי. ודרך אגב, זה מה שעשינו. כתבנו את חוק הנוער, אבל כתבנו אותו ואנחנו ערים לזה שהוא נורא מצומצם. ידענו שזאת הדרך היחידה לשים אותו על סדר היום החברתי של מדינת ישראל. תראו, בביקורת שלי על הממשלה הקודמת, זאת לא הייתה ממשלה חברתית. הנושאים החברתיים לא היו על סדר היום שלה. אני חושבת, איתן, שלא מזמן ניסינו לחשוב מי היה חבר הכנסת שהוביל את נושא הנוער בכנסת הקודמת. מי היה? לא היה. גדעון סער היה שר החינוך, אבל מי היה חבר כנסת שהקים שדולות, שהגיע לאירועים, שבא מתחום הנוער? לא היה. לא היה לנו מישהו כזה. ולא הייתה מישהי כזאת. הנושא של הנוער לא היה שם, וגם הנושא של הצעירים, למרבה הצער, לא היה מספיק כמו שרצינו. והכנסת הקודמת לא הייתה כנסת חברתית, בניגוד למה שאנחנו מתפללים, מקווים ומלאים בתקווה, שתהיה הכנסת הקרובה, שתהיה כנסת חברתית, שתהיה כנסת ששמה על סדר היום את הנושאים שאנחנו מדברים עליהם. תראו, אני יכולה להגיד לכם היום שאני נמצאת כאן, שאנחנו מודעים לזה שהחוק רזה, אנחנו מודעים לזה שצריך להכניס בו הרבה מאוד תכנים, גם בנושא של כוח אדם וגם בנושא של התקציבים, צריך להבות אותו. אבל עדיין
זאת התחלה. התחלנו אותה בכנסת הקודמת, ואני יכולה להבטיח לכם שללא ספק אני אהיה שגרירה, ואני אמשיך יחד עם השותפים בכנסת הקרובה. נחכה ונראה מי יהיה שר החינוך. אמרה את זה, אני אישית לא הולכת להשתנות. הייתי עובדת נוער, הייתי עובדת צעירים. דרך אגב, בעלם עבדתי ברחוב עם בני הנוער. זה כתבתי את התזה שלי. התזה שלי עוסקת בבני נוער שחיים ברחוב, בבני נוער שמתקיימים שם. החיים שלי צמחו, התגבשתי בעבודת השטח. אני לא אשתנה. הדילמה המרכזית שלנו, ואני יודעת שבה אתם עוסקים והאגודה מתעסקת בנושא הזה כחלק מסדר היום שלכם, זה אם נוער וצעירים יכולים ללכת ביחד. האם זה נכון או לא נכון? האם זה נכון ברשויות המקומיות שנוער וצעירים ישבו באותה מחלקה? האם זה לא נכון? אני מבטיחה להיות שותפה לשיח הזה, כמי שעשתה נוער ועשתה צעירים, עבדה עם בני נוער, עבדה עם צעירים. מבטיחה לכם שזה אחד מהנושאים על סדר היום. הוא לא פשוט, הוא לא קל, אבל הוא גם די ברור. אני חושבת שבתוך מחלקות הנוער ברשויות המקומיות, כדוגמת הערים במרכז הארץ, פחות בפריפריה, נוער וצעירים צריכים לשבת תחת אותה מחלקה, אבל זה יכול להתפצל למספר פרויקטים, או למספר תוכניות, או לשני מנהלים. הכל תלוי בתקציבים ובכוח אדם. ואני יודעת שלכולכם חסר תקציבים וחסר כוח אדם. אבל נוער וצעירים, יחד עם מועצות הנוער שאתם עובדים, זה משולש מנצח. מועצת נוער עירונית, תוכניות לנוער וצעירים או מרכז צעירים, זה משהו שיכול לשנות רשות מקומית, זה משהו שיכול להביא לקפיצת מדרגה ברשות המקומית. ואני יודעת, ממה ששמעתי, שאתם גם עשיתם את זה. עשיתם את זה עכשיו, עשיתם את זה עכשיו, ועל זה גם אתם עוסקים בוועידה הזאת. בוועידה שעוסקת בחוסן חברתי וקהילתי, אני גם, בהתחלה כמעט נסעתי למעלה חמישה, היה לי כזה ברור שהכנס שם, אז אני מברכת אתכם על זה שאתם עושים את הכנס כאן באשקלון, ועל זה שאתם מתמודדים עם הנושא של שעת חירום, כי זה נושא מאוד משמעותי, ואני רוצה גם להגיד לכם שפו, מגיע לכם על העבודה שעשיתם במבצע עמוד ענן, מגיע לכם מחיאות כפיים, מגיע לכם, הבנתי ושמעתי, וזה גם נורא מסתדר לי מבחינת ההיכרות שלי עם הטייפקאסט של כל אחד ואחד מכם, שאתם אלה שבמבצע עמוד ענן הייתם גמישים לשינויים, הייתם נהגתם, מה שנקרא, יצאתם לקרב, יצאתם לשדה קרב, אני רוצה להגיד למלחמה, לא הייתה בסוף, לשדה קרב, יצאתם, הנהגתם, שיניתם ולקחתם אחריות על הרשות המקומית שלכם, כל מי שנמצא כמובן באזור הרלוונטי, ומי שלא יירח, אז באמת אני חושבת שזה נושא מרכזי, ואם יחידות הנוער יצליחו להעביר לממשלה שבשעת חירום אנחנו או אתם, אלה שמשנים, אלה שבעלי גמישות, מוביליות, יכולת תזוזה, זה ישנה את פני המדינה. אני יכולה להבטיח לכם שאני אהיה עבורכם אוזן קשבת בכנסת הקרובה, אני מתכוונת להיות. אתם יכולים להגיע אליי בכל דרך שהיא, כמו שגם הגעתם אליי היום, וכבר אתמול בערב רציתם שאני אבוא, אבל רציתי גם, אבל זה היה כבר מסובך מדי. אני מבטיחה לקדם יוזמות שאתם מעלים, יוזמות שחשובות לכם דרך האגודה, בצורה מסודרת, נשב לעבודה, דיברתם איתי כבר על הקמת שדולה, נקים שדולה, תבחרו מי מרכז אותה, מי עובד, מי מוביל, אנחנו נקים שדולה למען הנוער בישראל. אבל היופי הוא שאתם תייצרו את הסדר יום. אני כחברת כנסת מהמקום הזה לא אגיד לכם מה לעשות. אתם חיים את השטח, אתם נמצאים בשטח. נשב, נדבר, נלבן, נגיד אחד לשני את האמת. גם אם תגידו לי דברים לא נעימים, מבטיחה לכם להקשיב. אני לא אהיה אותם חברי כנסת שאומרים להם מה שהם רוצים לשמוע. אני מוכנה לשמוע גם דברים קשים. דרך אגב, כולכם מוזמנים להיות חברים שלי בפייסבוק ולכתוב לי. ולהגיד לי, אני מבטיחה לאט לאט לחזור לכל אחד ואחד מכם, אבל יש לי נכונות אמיתית לשמוע דברים לא נחמדים, לא נעימים, קשים, מחשבות והתלבטויות. וזו אמירה אמיתית, ואני בטוחה שאתם אומרים אותה לאנשים ברשות המקומית שאתם עובדים איתם ולבני הנוער.